היי, בוקר טוב ושלום לכולם. היום אנחנו מתחילים את הסיור שלנו בזיכרון יעקב, ומה יותר כיף ומתקבל על הדעת להתחיל את הסיור ברמת הנדיב. מה שכן, לא הייתי פה איזה שנה שנתיים, ואני הופתעתי שבכניסה הם גובים תשלום. זה לא היה כבר לא היה ככה במשך שנים, אז קחו את זה בחשבון, שרכב פרטי עולה 25 שקלים לחנייה, מה שכתוב פה בשלט. למי שלא היה פה אף פעם, שטח די גדול ששייך למשפחת רוטשילד, ולמעשה זו שמורת טבע אחת די גדולה. יש פה מספר מסלולי טיול מומלצים שיוצאים מתוך השמורה עצמה, אפשר לטייל גם בשמורה. אתם יכולים לראות שכבר בעת הזאת באמצע פברואר הכל פה שוקק פריחה, ויש כאן מסלולי טיול ממש ממש יפים. אפשר, יש פה קן של נשרים, ויש פה מעיין שנקרא עין צור שאפשר ללכת אליו, פשוט להיכנס, לחנות את הרכב, וכמובן שאפשר לבלות גם לפחות שעה בתוך הגנים עצמם. יש גינון מאוד מאוד מטופח, ובסגנון צרפתי יש גינת ורדים, יש שעון שמש, כמובן שיש את הקבר של בני הזוג רוטשילד. יש גם מצגת בכניסה שאפשר לראות אותה, ואפשר להתחיל פה גם עם ארוחת בוקר במסעדת מטעים שנמצאת ממש בכניסה, מסעדה טובה מאוד, ואני ממליץ גם עליה. אז שוב, קחו בחשבון שעולה פה החנייה, עולה כסף, וזהו. זו השמורה, ואתם יכולים לראות פה אנשים שפוסעים באחד מהמסלולים. המסלולים מאוד נוחים להליכה, אין שום בעיה ללכת בהם. השמורה גם פתוחה במשך כל השבוע. המסעדה שאליה המלצתי היא רק ראשון עד שישי, בסוף שבוע בשבת סגור. אפשר לראות כאן עד חדרה לדעתי. אוקיי, היעד השני שלנו הוא בית העלמין של זיכרון יעקב. חלק גדול מההיסטוריה של זיכרון יעקב קשור במחתרת נילי ובמשפחת אהרונסון, וכאן בבית העלמין תוכלו לראות את קברה של שרה אהרונסון, וכדאי לקרוא על כל פרשת נילי והריגול לטובת האנגלים של המשפחה המאוד מיוחדת הזאת. בית העלמין נמצא ממש בכניסה להתחלת המדרחוב. אוקיי, אנחנו כעת ממש בכניסה לרחוב המייסדים, הרחוב הראשון של זיכרון יעקב, שהוקמה בשנת 1882 בתרומתו הנדיבה של הברון רוטשילד, שהתייחסנו אליו כבר כשהיינו ברמת הנדיב. אנחנו פוסעים פה בכביש, חלקו מותר לתנועה, ואחרי זה הופך להיות מדרחוב ששעות התנועה לרכב מוגבלות בו. בואו נתקדם, אנחנו עושים את צעדנו לבית משפחת אהרונסון. אוקיי, אנחנו נמצאים בכניסה לבית אהרונסון, שזה בעצם מהווה גם מוזיאון של המחתרת נילי, שווה להגיע. אתם רואים כאן את שעות הביקור, ולגלות גם את ההיסטוריה של זיכרון יעקב, גם של המחתרת נילי שהופעלה בשנות ה-20 של המאה ה-20, והיו שותפים לה גם משפחת אהרונסון, גם אבשלום פיינברג, זה הבית. ואנחנו הולכים לכיוון הכניסה למוזיאון. יום מאוד לא סימפטי לצילום, אבל זה מה יש. כאן אתם רואים את רחבת הבית, ופשוט יש כאן
אפשרות לבקר וכאמור לטעות על המחתרת נילי שניסתה לסייע לבריטים לכבוש את ארץ ישראל מידי הטורקים. אחר הביקור בבית אהרונסון, גם מכאן אתם רואים את החצר שלו, קודם היינו מהצד האחורי, מהכניסה הראשית בעצם של ה... זה הצד האחורי, למרות שזה פונה לבית לרחוב המייסדים, אבל הכניסה היא ברחוב צדדי יותר. אז אנחנו הולכים עכשיו במדרחוב של זיכרון, שבאביב הקיץ הוא שוקק חיים, יש פה מלא מלא מסעדות, גם מבנים עתיקים כאמור מלפני יותר מ-100 140 שנה, 1882, כן, 140 שנה. אתם רואים, יש כאן את המבנה הזה שהוא נתרם על ידי הברון רוטשילד למזכרת, וככה נשאר. יש כאן גם מרכז מידע לתיירים, וגם כאן שפע של חנויות ומסעדות, ממש כיף לטייל כאן, אבל כאמור במזג אוויר קצת יותר נעים. אוקיי, היעד האחרון שלנו, מוזיאון העלייה הראשונה, נמצא לא רחוק מבית אהרונסון, מרחק הליכה, לא צריך לנסוע ברכב, בכלל אפשר להשאיר את הרכב בכניסה, קצת לפני הכניסה למדרחוב, ולעשות את שאר הטיול בהליכה רגלית. אז זה מוזיאון העלייה הראשונה, כאמור זיכרון יעקב הוקמה בשנת 1882, והמוזיאון הזה הוא שוב בתשלום, מתעד, כאן אתם רואים את שעות הפתיחה, הוא מתעד את העלייה הראשונה ואת זיכרון יעקב. יש בכניסה קופה, אפשר להסתובב פה ולראות את התמונות ולהתחקות אחר ההיסטוריה של העלייה הראשונה. את ארוחת הצהריים שלנו אני ממליץ לעשות במסעדת דוריס קצבים. אנחנו בעצם חוזרים לרמת הנדיב, אבל לא נכנסים לשמורה עצמה, אלא ממש בצד ימין לפני הכניסה לשמורה יש כאן את המסעדה הזאת. כל מי שאוהב בשר וסטייקים, זה אחלה מקום. זהו, דוריס קצבים. אפשר לשבת כאן גם בחוץ וגם בתוך המסעדה עצמה. זה השם, דוריס קצבים.